שלום, ברוכות הבאות לבלוג שלי, אני מעיין אלמגור, אני אמא מעניקה ואני רוצה לדבר איתכם היום על המנשא שהוא חברו הטוב ביותר של האישה. מנשא בעצם מאפשר לנו לתת לתינוק את המגע, את החיבוק, את החום הזה שהוא מאוד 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 זקוק לו, ולצד זה מאפשר לנו ידיים חופשיות, מאפשר לנו לצאת מהבית, לרדת עם הכלב, לאכול, לעשות כל מיני דברים שאנחנו צריכות ורוצות בבית בזמן שהתינוק שלנו מרוצה ובעצם מקבל את כל מה שהוא צריך. כך שזה באמת כלי עזר סופר חשוב שכל אישה צריכה. ספציפית אני רוצה להמליץ היום על מנשא של חברת ארגו. ולמה? אני אספר שאני עם הבן הגדול שלי קיבלתי מנשא של בייבי ביון ועבדתי איתו, וכשהתחלתי קצת לחקור את העולם הזה וגיליתי את ארגו, קניתי לי מנשא חדש ואין מה להשוות. לארגו יש כמה יתרונות. מעבר לזה שזה המנשא היחיד שמתאים באמת למשך הרבה מאוד שנים, כי הוא יכול להתאים מגיל אפס, יש פה מתאם מובנה שבעצם מאפשר לתינוק להיות מאורסל יחסית עם הפיסוק הרחב הזה שאפשר לראות כאן, וקרוב מאוד לאימא, מאפשר להיות עם הפנים קדימה. יש גם אפשרות בעצם לצמצם את הפיסוק הזה כאן עם הגיל ולהפוך את התינוק החוצה. יש אפשרות לשים את המנשא הזה על הצד ועל הגב כמו מנשא טיולים של ממש. יתרונות נוספים שיש בדגם הזה שנקרא אומניבריד, הוא קודם כל הבד האוורירי, שלכן זה השם שלו, שהוא בעצם מאוד מאוד אוורירי, וזה יתרון מאוד גדול בטח בחודשי הקיץ. יש פה גם את הדבר הזה שבעצם מאפשר גם הגנה מהשמש וגם למסך גירויים כשהתינוק אמור ללכת לישון. סופר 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 נוח. יתרון משמעותי נוסף מאוד מאוד דרמטי שיש במנשא הזה, שמאוד קל להעביר אותו מאימא לאבא. יש פה בעצם שני אבזמים בצדדים שמאפשרים לתינוק להיות רחוק יותר או קרוב יותר. יש פה את החגורה כאן בגב שגם היא במשיכה, אני אנסה גם להראות את זה, במשיכה גדלה וקטנה. יש פה עוד הרבה מאוד חוט שאפשר למשוך, ובעצם נורא נורא קל לעשות התאמות לגילאים שונים. יש פה את הדבר הזה שמאפשר, נראה את זה רגע אולי, שמאפשר בעצם להרים את המגן של הראש אם תינוק הוא גבוה יותר ואנחנו רוצים אותו עם הפנים קדימה, או להוריד אותו כשאנחנו רוצים שהתינוק שלנו יהיה פנים חוצה. אני גם אראה את זה רגע. כן, אם אני רוצה שהתינוק שלי יהיה עם הפנים חוצה, כמובן שאני ארצה בעצם לקפל את זה, אני בעצם לובש את המנשא בצורה הזאת. אני מניחה את התינוק שלי, מעבירה את המנשא בין הרגליים שלו, כמובן שצריך להתאים את זה לגודל שלו, לגובה שלו, למשקל שלו, בהתאם לגיל שלו. סוגרת את זה, סוגרת כאן קליפס שנמצא בחלק האחורי, מאוד מאוד פשוט. מותחת את הרצועות בהתאם לכמה שאני רוצה להצמיד את התינוק, וזה סופר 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 נוח. מאוד מאוד שומר על הגב, מאוד ארגונומי, רצועות עבות ומאוד מרופדות. אפשר לראות את זה שבעצם שומרות לי על הגב. אחד היתרונות הכי גדולים שאפשר לעשות עם המנשא הזה, ולא הצלחתי לעשות עם מנשאים אחרים, זה להעניק במנשא. איך עושים את זה? בעצם פותחים את הרצועה שנמצאת פה, מרחיבים אותו, מורידים קצת את התינוק, פותחים קצת את זה, מעריכים את זה, מורידים את התינוק בעצם לגובה השד, משחררים שד אחד כדי שהרצועה בעצם תהיה קצת יותר חופשית. בשלב הזה אפשר או להרים חולצה, או אם אני עם חולצת הנקה, אז אפשר פשוט לשלוף, או עם חולצה מכופתרת, והתינוק שלנו בעצם יכול לנהוג. אפשר לשים עלינו טטרה אם לא בא לנו להיות חשופות ושירו, והתינוק בעצם יכול לנהוג פה, וזה סופר סופר נוח. אני הייתי עושה את זה המון. תשמעו, אתם תברכו אותי על הטיפ הזה, זה באמת פתרון מדהים ומעולה. לכו על זה, תקנו לכם את המנשא הזה. אני תמיד אומרת שאין הרבה דברים שאני ממליצה להוציא עליהם הרבה כסף. מנשא הוא אחד הדברים החשובים, צריך לקנות אותו, הוא מוצר מאוד עמיד, אז הוא עובר מילד לילד, לא צריך לקנות כזה חדש לכל ילד, וזה באמת אחד הדברים שיעזרו לכם לאורך זמן, ושיהיו פתרון מאוד מאוד גדול להרבה מאוד סיטואציות. אז בטח עכשיו, עם החגים, סדר פסח, אירועים, שבועות לפנינו, יום הזיכרון, יום העצמות, הרבה מאוד זמן שאנחנו נבלה בתקסים ובחוץ, ויהיה לנו יותר נוח עם התינוק עלינו. אז תפרגנו את זה לעצמכם, תקנו לכם, אתם ממש תברכו אותי, וכמובן שגם דאגתי לכם לקוד קופון להנחה באתר של ארגו,
עופו על זה. די בינתיים.